ואני מכניסה את הקבוצה האחרונה כנראה, וטליה, את יכולה להתחיל. טוב, אז ברוכות הנמצאות וברוכים הנמצאים. אני מאוד שמחה להיות כאן היום ומתרגשת גם. באמת מאמינה שכל שינוי וכל דבר שאנחנו רוצים לעשות בכלל בחיים מתחיל מרצון, וזה נעים לראות את הרצון הזה. מרגישה שאני במקום הנכון ושאתם במקום הנכון, אז כיף להיות כאן באמת. ואני אתחיל מלהציג את עצמי. לי קוראים טליה דיין חיימן, אני מלווה נשים לרפא את עצמן בדרך רוחנית, ממכאובים, מכאבים, מתופעות גופניות, מחלות. אני גם עושה הרצאות בנושא של well-being בארגונים, ואני גם מעבירה סדנאות בתחומים שונים שקשורים ל-well-being ולבריאות ולריפוי. אני עוד רוצה להגיד שבעצם המהפך שאני עשיתי כדי להגיע לתחום הזה קשור בסיפור החרדה שלי, שאני תכף אספר אותו. אני פשוט רוצה שכולם יהיו כאן קודם. אז חגית, את רוצה אולי איזה... ואז נקווה שעד אז כולם יגיעו. יש לנו כרגע 23 כן. אנשים כולל אותנו, ויהיו עוד אחרונים, אז אני אנסה להכניס אותם אחרי שאני אגמור להציג את עצמי. אז אני חגית, חגית קרצו, לאחרונה חגית בר קרצו, שזה שם אמצעי. אני חיה ביוון, ואני עושה את זה לטובת שלוות הנפש שלי והבריאות שלי ושל האיש שלי, כבר 1.5 שנה, אבל קשה לי, ישראל נמצאת בלב שלי וקשה לי להתנתק מכל מה שקורה בארץ, ולכן אני מוצאת את עצמי בעצם שעדיין קהל היעד שלי או האנשים שאיתם אני עובדת זה ישראלים וישראליות. אני חושבת מה אנשים שלא מכירים אותי צריכים לדעת עליי, אז אני עוסקת, אז ככה, אני קצת יותר מבוגרת מטליה, אני בת 61, יש לי 3 בנים ו3 נכדים, נכד ו2 נכדות, ואני עוסקת כבר מעל 25 שנה בתחום של ריפוי רוחני. בדרך העבודה של הריפוי הרוחני הגעתי לכל הדברים האחרים שאני עושה, שלא הוכשרתי אליהם ספציפית, אבל איך אני אגיד את זה, החיים הכשירו אותי אליהם, ופשוט התווספו כעוד נושאים שאני עוסקת בהם, כמו הנחיה של סדנאות וקורסים. לימדתי הרבה שנים גם ריפוי רוחני לאנשים נוספים, וגם היום אני עובדת גם עם זוגות ולא רק עם אנשים בודדים, בעיקר הנושאים של איך משפרים את הזוגיות שלנו ואת התקשורת בזוגיות. זה הדובדבן שבקצפת, אני ממש אוהבת לעבוד עם זוגות. ואולי נגיד מילה על איך שחברנו שתינו, כי כשהתחיל להגיע הנושא הזה של החרדה, אני בעצם סירבתי לעבוד איתו, ומה שקרה זה שכשכבר כן הסכמתי, שזה היה כבר לפני משהו כמו חודשיים, זה היה בתחילת ינואר, אז הוצאתי פוסט, והראשונה שהגיבה לי עליו והגיבה עליו בהתלהבות ובשמחה, זאת הייתה טליה. ובעצם ככה חברנו, כמעט בלי שום היכרות קודמת, היכרות מאוד מינימלית, ובאופן מדהים אנחנו מסתנכרנות באופן שאפילו היום כשהופענו לזום המשותף, גילינו שאנחנו מסונכרנות בביגוד, אני לובשת אפור למעלה ושחור למטה, וטליה הפוך, למעלה שחור ולמטה אפור, אז פשוט מדהים הסנכרונים בינינו. אני מרגישה שהרוח חיברה אותנו, שיש לנו ממש מתנה גדולה לתת, ואני נורא שמחה שאתם פה לקבל אותה. טליה, רצית לספר לנו משהו. כן, אז אני רוצה לספר על סיפור על חרדה שהייתה לי, חרדה גדולה. לפני בערך 8 שנים
בזמן שאני מגשימה את החלום שלי ומוציאה ספרי ילדים. הוצאתי אותם כבר לאור, הגיע שלב השיווק שלהם, ראו אור באמזון, ובעצם בשלב הזה הלכתי להוציא נקודת חן שנראתה חשודה, ואחרי חודש התקשרו אליי מקופת החולים להגיד לי להגיע, כי היא לא תקינה. ושם אחרי שאני מגיעה למרפאה, אני נפגשת עם רופאה מאוד צעירה, מאוד מזיעה, מאוד לחוצה, שלא מצליחה להגיד לי מה הממצא ולמה הזמינו אותי בכזאת דחיפות שתגיעי עכשיו. והיא נותנת לי איזה דף מודפס שעליו כתוב מה יש לי, וכתוב שיש לי סרטן מסוג מלנומה ממאירה. ובעצם מכאן התחילה סאגה של בדיקות ובית חולים שאנחנו הולכים אליו לפגישות עם רופאים, כדי קודם כל לזהות באיזה שלב נמצאת המחלה. והסיפור שאני רוצה לספר לכם בתוך הדבר הזה, שהיו בו באמת הרבה דברים מטורפים ומעניינים ויש הרבה מה לספר, אבל מה שאני רוצה לספר לכם היום זה דווקא על ערב אחד, על לילה אחד, שאנחנו נמצאים לפני בדיקה של CT על כל הגוף, רוצים פשוט לבדוק את כל הגוף ב-CT, לראות אם ולאן התפשט הסרטן. והלילה הזה אני פשוט בחרדה נוראית, אני לא מצליחה לישון, אני עם דפיקות לב נוראיות, אני גם בוכה לאיש שלי שלצידי, אני מאוד מאוד מודאגת, והראש הוא ממציא לו תסריטים נוראים, ממש נוראים ושונים אחד מהשני, הראש ממש רץ והמחשבות, ואני מאוד מאוד מפחדת ומאוד מאוד חוששת, לא מצליחה להירדם. והנה, הלילה הזה מתקדם, ואיכשהו לפנות בוקר, השינה ככה לוקחת אותי אליה, אני נרדמת, ואני חולמת שיש לי קינים. זה עולם הדימויים של אימא לילדים צעירים בגן ובכיתה א'. אני חולמת שיש לי קינים, ומסרקים אותי עם מסרק קינים, כדי לראות אם יש צורך בטיפול כימי לקינים שלי. מישהי שם פתחה את המיקרופון. טוב, אני סוגרת לה. בסדר, תמשיכי. אוקיי, ואני חולמת באמת שמסרקים לי את השיער, ממש כמו סריקת CT, אבל זה סירוק, וזה לחפש קינים, ומסרקים ומסרקים, ובא מישהו בסוף ואומר, אין לה כלום, אין צורך בטיפול כימי. וככה אני מתעוררת עם הידיעה הזאת, שמישהו בא ואמר לי את האמת המרגיעה הזאת. אני נרגעת, אני מצליחה להירגע, ובעצם להתחבר לצד הזה שבי, שהוא יודע משהו, יש אותו בכולנו יש צד כזה, ואני לא בחרדה יותר, והיום הזה, שיכול היה להיות מאוד סיוטי, הופך להיות ליום באמת שיותר האנשים סביבי מאוד חרדים, ואני צריכה להגיד להם, זה בסדר, זה יהיה בסדר, אני יודעת שלא ימצאו כלום בסיטי הזה, וככה באמת היה. אז כמו שאמרתי, אני באמת מאמינה, כן, אני מאמינה שכולנו מחוברים לדבר הזה, וכולנו יש את הדבר הזה, ואנחנו מאוד רוצות לדבר על השלבים האלה, הפרקטיים, שמביאים את זה אלינו, ליום יום שלנו. בואי תגדירי מה זה הדבר הזה. כן, הדבר הזה זה בעיקר חיבור פנימה למקום הזה שיודע, יהיה בסדר. זה בסדר, אני בסדר, יהיה בסדר. המקום הזה, הרי ב-99% מתוך תסריטי האימה שהחרדה מביאה איתה, זה לא קורה לשמחתנו. ותארו לכם שהייתה לכם גישה למקום הזה שבכם שיודע שזה בסדר, שיהיה בסדר, שהתסריט הזה הוא לא יתגשם במציאות, תסריט האימה הזה שעכשיו רץ
במחשבה. כן. כן. תודה רבה. באהבה. אז בואי באמת נדבר על הסבל שהחרדה מביאה. אני חושבת שזה הדבר הבא שאני רוצה להביא לפה. בעצם, בואו נהיה כנים, אף אחד לא רוצה לדבר על חרדה, זה לא דבר כיף לדבר עליו. אף אחד גם לא רוצה לגעת בזה, מי רוצה חרדות? העובדה היא שיש כל כך הרבה אנשים, לא רק בארץ, באמת בעולם, שחרדה מנהלת להם את החיים, וכל כך הרבה אנשים שסובלים מחרדה בצורות שהן קשות, הסבל הזה הוא לא הכרחי. וכשאני רואה מסביבי את הסבל הזה, מה שאני חושבת זה אם כל האנשים היו יודעים את מה שאני יודעת על חרדה, איך היה נראה העולם שלנו? איך היו נראים החיים של האנשים האחרים? וכמה היה הרבה יותר פשוט ליהנות ממה שיש ולצמוח לאן שבעצם אנחנו רוצים לצמוח. כל אחד ואחת יש להם את השאיפות לצמוח למקום שהוא יותר טוב, שהוא יותר נינוח בתוכנו. אז זאת המוטיבציה בעצם שלי בתוך הדבר הזה, כי מלכתחילה ממש לא רציתי, תעזבו אותי מחרדות, מה אתם רוצים שאני אלמד חרדות? תעזבו, נו, זה לא נושא נעים. אז כתבתי על זה פוסטים, וגם אתם תראו את זה בדף נחיתה שאנחנו נעביר לכם אחר כך של ההכשרה שלנו. בעצם מה שטליה ואני עשינו עד היום זה להכין הכשרה. יש שני אנשים אחרונים שאני מכניסה אותם, אני לא מכניסה יותר. זה להכין הכשרה קצרה וממוקדת של שני מפגשים של 1.5 שעה כל אחד מהם, שבהם אנחנו נלמד את מה שאנחנו נספר עליו היום, נלמד אותו יותר לעומק. אנחנו בעצם את המפגש הזה עושות על מנת לספר לכם את המתנה הזאת שאנחנו רוצים לתת. יכול להיות שלחלק מהאנשים זה יספיק לקבל את הסיפור של היום ואת המתנה של היום, ויכול להיות שלחלק מהאנשים זה לא מספיק, ובשביל החלק שזה ירגיש להם שהם רוצים עוד, אנחנו הכנו הכשרה קצרה, ממוקדת, ולאחריה יש עוד אפשרות לאיזשהו מפגש תרגול משותף, אם יהיה רצון כזה. אז אני אתחיל פשוט בלספר לכם את המפתח בין 5 שלבים שקיבלתי כשישבתי בחדר שלי פה ביוון, לפני שהייתה לי דירה. ישבנו באיזה חדר קטן, באיזה Airbnb ישן של איזה גברת מבוגרת, שהסכימה לתת לנו לחיות שם מעבר לעונה. העונה נגמרת, ואנחנו המשכנו לחיות שם, שילמנו כמובן, אבל המשכנו לחיות שם גם כשהיא עזבה לאתונה. אז עשיתי בהם סימנים, אתם מכירים את זה במידה שאומרים רבים, נתתי בהם. כן, נתן בהם סימנים, תצח, עדש באחיו, אז הסימנים שלי זה זהב תם, וזה כל כך מתוק הסימן הזה, שהוא באמת, זאת חוויה שאנחנו נותנות משהו שהוא זהב, נותנות אותו לגמרי בתמימות, וזה יכול לשרת כל אדם שבא אל זה בתמימות. אז זהב מתחיל באות זין, וזה השלב הראשון. השלב הראשון הוא השלב של הזיהוי. קודם כל, שאני אצליח לזהות שזאת חרדה, שזה לא באמת הולך לקרות, זאת חרדה, וזה הזיהוי. רוצה להגיד על זה עוד משהו, טליה? כן, אני רק רוצה להגיד שיש כאן בעצם איזה פיצול שלי ממשהו מאוד עוצמתי שאני חובה, ואני צריכה גם להסכים לפיצול הזה. אני רגע צריכה להגיד בתוכי, זה לא אני בחרדה, לא, זה לא המצב. זו החרדה באה לבקר אותי. כלומר, יש כאן, אנחנו רוצים לעשות איזה, כאן כבר עכשיו בשלב הזה, להסכים לאיזה פיצול, לאיזה מרחק קטן, ממש לפני שמתחילים לעשות את העבודה. זה מה שמאפשר אותה גם, את השלבים הבאים. ואני רוצה להדגיש שזה מבקש הסכמה.
זה מבקש הסכמה, זה לא ברור מאליו. אתם מסכימים? אני מסכימה עכשיו להיפרד ממנה רגע, להיות לא אחת איתה? האם אני מסכימה לזה? תזהו, גם לזהות שאין הסכמה זה שלב. כי אחריו יגיע השלב של הסכמה, אתם כאן, אז יש כאן רצון לזה. כי באמת מה שאני שומעת הרבה מהאנשים זה זאת החרדה שלי. החרדה אומרת לי, וזאת חרדה שלי. ובאמת הבקשה היא פה להגיד, זאת חרדה, אבל זאת לא חרדה שלי, זאת חרדה. אוקיי? מה שאני חווה עכשיו זאת חרדה. וזה השלב הראשון של הזיהוי. השלב השני זה שלב של היזכרות. במה אני נזכרת? אני נזכרת שהחרדה היא לא המציאות. עכשיו לרוב האנשים קשה עם עצם הרעיון. כי מה זאת אומרת זאת לא המציאות? איך את יודעת? מאיפה את יודעת זאת לא המציאות? אז אולי תכף טליה תרחיב על זה, אבל קודם אני נזכרת. זיהיתי, זאת חרדה, חרדה זאת לא המציאות. מזמינה אתכם פשוט לכתוב את הדברים האלה בצורה הכי קצרה ובמצע שאתם יכולים. כן, חרדה זאת לא המציאות, כמו שאת אומרת, אקסיומה. כלומר, זו הנחת היסוד שעליה מתבסס הכל. החרדה היא לא המציאות, וגם כאן יש איזה עוד הסכמה שמתבקשת מאיתנו, והפעם זו הסכמה לקרוא תיגר עליה. אנחנו גם אומרות לה, את לא נכונה. אנחנו, אם בשלב הראשון התפצלנו ממנה והתרחקנו קצת, אז עכשיו אנחנו גם אומרות לה, את לא נכונה. אני לא מאמינה לך. אני לא מאמינה לך. את את לא האמת. כן, את לא האמת, בדיוק. כן. וזה שלב כן. מאתגר, אבל זה השלב השני. עכשיו, מכאן ואילך נכנסנו למצב חדש בחיים שלנו. מרגע שזיהינו, ומרגע שנזכרנו באקסיומה שאומרת שהחרדה היא לא המציאות, אז אפשר להתחיל לעשות את העבודה. והעבודה, השלב הראשון של העבודה, הוא שלב שאני קוראת לו ברור. מה אני מבררת לעצמי? אני מבררת לעצמי, אם זאת החרדה והיא לא המציאות, אז מה המציאות האמיתית? מה באמת המציאות? מה זאת המציאות? ואיך אני יודעת שהיא מציאות? זה הבירור הפנימי. כן. ופה יש עוד הסכמה, להסכים לברר את הנושא. להסכים לברר, כי אם החרדה היא לא המציאות, אם זו אקסיומה, יכלתי גם לעזוב את זה ככה, אבל לא. אנחנו עכשיו מתעמקות בזה ומתעמקים בזה, ועוד שלב נכנסים פנימה לתוך הסיטואציה. אנחנו מסכימים ומסכימות להפריד את עצמנו עוד קצת מזה, לברר עוד קצת לעומק מה יש פה בשלב הזה של הבירור. פה אני רוצה לשים זרקור יותר גדול על מהי המציאות האמיתית, ואיך אנחנו יודעים מה זאת מציאות ומה לא, ומה אשליה. אז אנחנו בקורס נלמד את השלבים איך אנחנו מזהים מה המציאות האמיתית, והמציאות האמיתית היא לא שום דבר שהחרדה אומרת לנו, זה משהו שממש חשוב לי לשים שני קווים מתחת, חזק, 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 כי למשל כשהחרדה שלי הייתה תוקפת אותי, והייתה תוקפת באכזריות גדולה, היא הייתה אומרת לי באופן מאוד ברור, למשל מה אנשים חושבים עליי. עכשיו, מכאן ואילך הדמיון שלי יכל להתפרע על מה אנשים חושבים עליי. מה הם חושבים עלייך עכשיו? מאיפה היא לדעת מה הם חושבים? אולי הם בכלל לא חושבים עליי. אבל באותו רגע המצוקה הגדולה הייתה שאני כבר דמיינתי בסיוטים של הסיוטים שלי, שהם חושבים שאני, סליחה, מפגרת, מטומטמת, אבלה, פדיחה בפני עצמי וכו' וכו', והם חושבים עליי דברים רעים. אוקיי? אז לצאת מתוך המלכוד הזה של המצב שבו זאת החוויה שלי, אם אני לא עושה את הזיהוי, אם אני לא עושה את ההיזכרות שזאת לא המציאות, אין לי דרך למצוא מציאות אחרת.
אבל גם אחרי שעשיתי את הזיהוי, והסכמתי להיזכר שזאת לא המציאות, עדיין יש לי דרך לבדוק מה המציאות. ואנחנו בהכשרה שלנו, אנחנו הולכות להעמיק בתוך הדבר הזה, על מהי המציאות האמיתית שלי, שלך, שלך. כן? לכל אחד יכול להיות שזה יהיה שונה מאוד. אוקיי? זה שלב 3, אנחנו עוברים לשלב 4, ופה אני מתבקשת לעשות תזכורת. למי? לעצמי. עכשיו אני יודעת, זאת חרדה, זאת לא המציאות, עכשיו אני גם יודעת מה המציאות האמיתית, ועכשיו אני מתבקשת להזכיר לעצמי, זו המציאות האמיתית, אני אהובה, אני טובה, אני חכמה, אנשים מעריכים אותי, אני מעריכה אותי. אני מתחילה לברר לעצמי את המציאות האמיתית שלי, כמובן, ביחס לאיום הזה שחרדה מציבה מולי, כי אני חייבת משהו שיהווה לי עוגן עכשיו, וזה העוגן שלי. יש משהו שאת רוצה להוסיף על זה? כן, על העניין הזה של הבירור מציאות, שיש שני סוגים שאנחנו חשבנו עליהם בעניין הזה של בירור מציאות, שאחד, זה יכול להיות ממש המציאות החושית שלי, כלומר אני יושבת עכשיו על כיסא, אני נמצאת בבית שלי, המוגן והבטוח, בתוך החדר שלי, המוגן והבטוח, ויש לי שתייה כאן לידי, ויש לי כאן אנשים שהגיעו להקשיב לי, ויש לי את חגית לצידי, כלומר, אני יכולה ממש, דברים שאני יכולה להריח ולגעת בהם ולחוש בהם בסביבה שלי, ויש רמה אחרת של להכיר במציאות, להכיר בה גם להישאר, כלומר אני יכולה להגיד על עצמי, אני אישה בת 47 כמעט, יש לי חוכמת חיים, יש לי הרבה התנסויות בחיים שמתוכם למדתי, ואני יודעת להתמודד מאותו, מה, אני מזכירה לעצמי מציאות, זה גם המציאות, וזה גם המציאות המיטיבה, זה המציאות הזאת שככה, וואלה כן, זה יש לי, זה אני יכולה להגיד שבאמת יש לי את זה. תודה. תודה. אז נלך לשלב החמישי. השלב החמישי הוא השלב המאתגר, אני אומרת. כי הוא השלב שבו אני ביודעין ובכוונה תחילה ומתוך מגמה מתחילה לייצר את הרווח, את הגאפ ביני לבין החרדה, שאתמול הייתה החרדה שלי והיום היא כבר לא שלי, היא כבר חרדה, ואולי יש כמוה עוד אחיות שלה, אולי יש כל מיני חרדות, אולי זה לא מתנהג אותו דבר תמיד, אבל אני מתחילה להבחין את עצמי. בהתחלת עלייה אמרה שאנחנו עושות איזה מרווח קטן, כן? אני לא היא והיא לא אני. עכשיו אנחנו מגדילות את המרווח, ואנחנו מגדילות את המרווח תוך כדי שאנחנו בונות בתוכנו יציבות פנימית מול החרדה. אני שוב מתנצלת גברים, זה שאנחנו מדברות בלשון נקבה זה שלנו, אבל זה מופנה גם אליכם, אוקיי? אז אני יוצרת עכשיו את המרווח ביודעין ומגדילה אותו כל פעם מחדש. רוצה להוסיף על זה? כן, שבנוסף לזה שאני מגדילה אותו ביודעין, יש פה גם צד שהוא הוא פסיבי, או הוא קורה מעצמו. כלומר, מפעם לפעם שאני עושה את התהליך הזה, נוצר רווח. זה גם קצת קורה מעצמו, זה לא הכל העבודה הקשה שלנו. אנחנו בהכשרה ממש נדבר על כלים שאפשר לעשות גם בין לבין. זה אולי חלק חשוב של הדבר, דברים שאפשר לעשות בין לבין, כדי פחות לפגוש את החרדה, כדי שהיא פחות תבוא לבקר, וגם כדי שאפשר יהיה לשלוף את הכלים האלה, מתי שכן נפגשנו בחרדה. כן. והרווח זה דבר... סליחה, לא סיימת? סליחה, תמשיך.
לא, זה בסדר, תמשיך. אחד הדברים שזיהינו תוך כדי העבודה המשותפת שלנו, וככה גם חקרנו אחת את השנייה וחקרנו את החרדות של עצמנו ודרך מה עברנו ומה עוזר לנו ועם מה נפגשנו אצל אחרים או אצל אחרות. זה לקח זמן, כן? מינואר עד עכשיו, אנחנו כבר בתחילת מרץ, זה לקח זמן, ובזמן הזה חקרנו הרבה, התבוננו הרבה. ואחד הדברים שזיהינו זה שאין שני אנשים שהחרדה שלהם נראית אותו דבר. ואצל כל אחד יש לזה איזה גוון מיוחד, או תחום מיוחד, או תלבושת מיוחדת. יש כל מיני חרדות בעולם. וחלק ממה שאנחנו דואגות לעשות בתוך ההכשרה הזאת, זה לאפשר לכל אחד ואחד בעצם להתחקות אחרי הדבר הספציפי שאיתו הוא או היא מתמודדים. ממש. אבל אני חושבת שזה החלק שאני רוצה לשים עליו את תשומת הלב, מכיוון שבאמת חרדה זאת מילה כללית למשהו שהוא מאוד רחב, והוא פוגש סוגים שונים של אנשים. אני חושבת שהוא פוגש את כולנו באיזושהי רמה. לדאבוני גם את חיות הבית שלנו, כי אנחנו מכירים לא מעט כלבים שהם חרדים, ואפילו שמעתי על חתולים חרדים, וזה קשור לזה שהם נורא מזדהים איתנו, בעלי החיים שלנו. הם מאוד הופכים להיות שלנו, כמו החרדה שהופכת להיות שלנו. ואז הם גם מזדהים עם המצוקות שלנו. אני חושבת שזה פחות או יותר, נכון? המבנה זה המפתח, 5 שלבים של המפתח, וכמו שטליה אמרה, יהיו עוד כלים שאנחנו נלמד בשביל לעשות את הקרקוע ואת העוגן ואת הבהירות וגם את כל הדברים שאנחנו צריכים לעשות בשביל ליצור עוד ועוד ועוד gap בינינו לבין החרדה ולהרחיק אותה מאיתנו ולקרב אותנו לעצמנו. אולי הדבר האחד שלא דיברנו עליו זה על הניתוק. אז אני רגע אחד אזכיר את הניתוק. אחד הדברים שזיהינו, שהחרדה מנתקת אותנו מעצמנו. זה לא קורה סתם, זה לא קורה במרחב ריק, זה קורה כי באותו הרגע או באותו השלב משהו עלה, רגשי, שאנחנו לא רוצים להתמודד איתו. משהו עלה רגשי שאנחנו לא יודעים להתמודד איתו, או שאנחנו מרגישים שאנחנו לא יכולים להתמודד איתו. ואז נוצר נתק ביני לבין עצמי. ובמקום שבו נוצר נתק, לשם החרדה מכניסה רגל בדלת, מה שנקרא. ומשם היא נכנסת, דרך הנתק. ובעצם כשאנחנו מתרחקים מהחרדה ואנחנו מרחיקים אותה מעלינו, אנחנו יוצרים חיבור. וברגע שאנחנו יוצרים חיבור, ההמשך של העבודה על החיבור היא crucial, היא הכרחית להצלחה של העבודה עם החרדה. אז אני לא מספרת לכם סיפורים, כי אנחנו לא הולכים לפתור את זה בשני מפגשים של זום שבנינו להכשרה שלנו, וגם לא ב3, שבנינו עוד אחד אופציונלי לתרגול. אנחנו נכנסים למסע, והמסע הזה הולך להיות ארוך, כל אחד לפי האורך שהוא זקוק לו. אבל מיום ליום, או מפעם לפעם, או משבוע לשבוע, או מחודש לחודש, זה הולך להיות קל יותר. זה הולך להיות בהיר יותר, וזה הולך להיות אפשרי יותר. וככל שנתרגל יותר את התהליכים שאנחנו נלמד בהכשרה, אז הגאפ יגדל, והיכולת שלנו תגדל. החרדה האחרונה שהגיעה אליי הייתה זו שדרכה הגיעה המסר על 5 שלבים, והסילבוס בעצם של ההכשרה, והיא הייתה כל כך קצרה וכל כך מפתיעה. קודם כל מפתיע שהיא בכלל הגיעה אחרי כל כך הרבה זמן, אבל קצרה. זה היה מפתיע בזה שהיא באה הלכה,
ממש ככה, באה הלכה, כי אני כבר מיומנת, אני כבר לא נותנת לה להישאר. זיהיתי אותה, ומיד אחרי שזיהיתי אותה, עשיתי את ההיזכרות, את הבירור, נזכרתי, והזכרתי לעצמי מה המציאות המטיבה, מה האמת, ומיד היא הלכה. לא היה לה יותר מקום, לא היה לה מה להאחז. היא יכולה להאחז רק כל עוד אני מאמינה שזאת המציאות. כן. אני רוצה להוסיף משהו על העניין של הניתוק שאמרת. אנחנו באמת, זו אחת המסקנות החשובות ואולי ההבחנות החשובות, להבין שהחרדה היא מנתקת אותנו גם מעצמנו וגם מהחיים. ויש פה משהו שיכול להיות מבלבל. אנחנו דיברנו על זה שאנחנו יכולות לזהות את החרדה כמוצפות מאוד גדולה בהמון רגשות. אפשר לזהות את זה בטעות כחיבור, כדווקא חיבור, כחיבור לקרקע, כחיבור למה שקורה, כחיבור למציאות, ואנחנו רוצות לקרוא תיגר על הדבר הזה, ובאמת לשלול אותו, ולעזור לנו כל פעם לזהות שהיא לא האמת, זאת לא המציאות, והמציאות הפנימית שלנו, זה דרך לניתוק מהמציאות, והמציאות הפנימית שלנו היא אחרת, היא אולי עכשיו רגש מאוד חזק של פחד, של חוסר אונים, של השפלה, זה יכול להיות. הרבה דברים יכולים שם להיות, אבל החרדה היא לא רגש. זה חשוב שנזהה את זה. כן. וחגית, אני רוצה לשאול אותך משהו. לשאול אותך, למה דווקא עכשיו? למה דווקא עכשיו להתעסק בחרדה? תודה. את יודעת, אני רוצה להגיד למה לא קודם. כי בעצם ביקשו ממני כבר בספטמבר להוציא על זה פוסט ולהתחיל לארגן, והראו לי שזה הולך להיות הכשרה ממש קצרה, של 2 מפגשים ממש קצרים, והם לא ידרשו ממני לתמוך לאורך דרך באנשים, אלא כי מזה חששתי, שמה אני עכשיו אתעסק עם חרדות כל חיי, עכשיו אני אכנס לתחום של החרדה, אני אתעסק עם זה כל חיי. ואז אחד הדברים שהבנתי, וזה באמת התובנה הזאת נחתה רק לאחרונה, כי היא לא קשורה לזמן שביקשו ממני, אבל היא קשורה לעכשיו. אחד הדברים שהבנתי זה שחרדה זה משהו שהרבה מאוד מהאנשים בעולם סובלים ממנה, והיא מצמצמת את היכולות שלנו להיות מי שאנחנו באמת. היא כמו חונקת משהו בנו. והיא מאוד נפוצה. והיא בעצם, היא לא חלק מהאנושיות שלנו, היא לא אינהרנטית לנו. ואני יודעת שבשביל שאנחנו נתפתח, לאן שאנחנו אמורים להתפתח בתקופה החדשה הזאת שמגיעה אלינו ברמה הרוחנית, אנחנו צריכים להיות במלואנו. ומה שאנחנו לא נצליח לעשות עכשיו הולך להיות עוד יותר קשה אחר כך. בעצם הסבל שאנשים סובלים מחרדה, אם לא מטפלים בזה, זה עשוי רק לגדול ולגדול, והחיים רק יתכווצו ויתכווצו. ובתקופה הזאת שבה אנחנו בעצם נכנסים לעידן חדש, ממש נדרשת מאיתנו איזושהי קפיצה ענקית של גדילה וצמיחה פנימית, ואי אפשר יהיה לעשות את זה. בלי לשחרר את האשליה הזאת שהמציאות היא החרדה והחרדה היא המציאות. אז זה מאוד נראה לי crucial, again, להתעסק בזה עכשיו. כן. ולכן גם הזמנו מטפלים ומטפלות, כי כלים שאני הייתי רוצה שיהיה לכל אדם. להפיץ את זה כמה שיותר. כן. את רוצה שנפתח לשאלות, או שיש עוד משהו שאנחנו רוצות להגיד לפני?
אני חושבת שאפשר לפתוח לשאלות, ראיתי שכבר יש כמה בצ'אט. צ'אט. רואה אותן? כן, היא לא. גם אני לא. אני לא אוקיי, רואה את מה שבצ'אט, למה? מוזר. אז בואי פשוט נפתח לשאלות ונראה אם יש למישהו שאלה על מה שעד עכשיו דובר, ואחר כך נספר קצת על ההכשרה. אוקיי? אוקיי. הנה, אני רואה עכשיו את השאלות. אז רוצה להקריא? יש שאלות רלוונטיות? כן, אז יש כאן את רעות, שרושמת שבא לה לשתף בשיר שהיא כתבה פעם לחרדה. זה אז מקסים. רעות, את יכולה לכתוב לנו אותו בצ'אט בבקשה? רק נראה אם יש שאלות אחרות על הנושא, ואת מוזמנת לשתף לנו אותו בצ'אט, ואז כולם יוכלו ליהנות ממנו. כן, והשאלה הבאה היא מה ראשי התיבות של זהב תם, שאת כן, אמרת. בבקשה. אז אני אזכיר, זיהוי, כמו שאמרתי, לזהות שזאת חרדה, היזכרות, להיזכר שזאת לא המציאות, בירור שאני עושה ביני לביני, מהי המציאות, מהי המציאות האמיתית, מהי המציאות המיטיבה, ואז תזכורת עצמית, זה התף של התם, אני מזכירה לעצמי, אני יפה, אני אהובה, אני מוכשרת, אני טובה, אני הבת האהובה של אלוהים. ואז יצירת המרווח, אז לקחתי את המם מהמילה מרווח, זה הגאפ שאנחנו רוצות לייצר, רוצות להגדיל אותו, ואנחנו עושות את זה בעיקר בין חרדה לחרדה, את ההגדלה כן, של המרווח. כן, לגמרי. אוקיי, יש עוד שאלות? אם מישהו רוצה לשאול, אפשר לפתוח מיקרופון ולשאול, רק להגיד לפני כן שם, כדי שאני אדע עם מי אנחנו מדברות. שלום חגית. היי דרור. אני דרור, כן. שלום גם טליה. רציתי לשאול, אמרת שאתם עושות את העבודה בין חרדה לחרדה, ואני חשבתי שהעבודה קורית בזמן שיש חרדה. אז אני אסביר. יש עבודה שאנחנו עושות בזמן שיש חרדה. זה כל השלבים עד למם האחרונה של הזהב תם. אוקיי? את הזיהוי, את ההיזכרות, את הבירור, את התזכורת העצמית, את כל זה אנחנו עושות בזמן שהחרדה נוכחת, ואנחנו קודם כל אומרים, זאת חרדה, זאת לא המציאות. רגע, אז מה המציאות? המציאות היא זו, אז בואו נזכיר לעצמי מה המציאות. אוקיי? ואז בהמשך בין החרדה הזאת לחרדה הבאה שתקפוץ, מתי שהיא תקפוץ, אני לא יודעת, איפה אני לא יודעת מתי היא תקפוץ, נכון? במרווח הזה של בין חרדה לחרדה, אנחנו עושות את ההגדלה של המרווח, אוקיי? אנחנו עושות את זה על ידי כל התרגולים שאנחנו נלמד לעשות בהכשרה. זה לא אחד ולא שניים, ואנחנו נעמיק בכל אחד מהם, ואנחנו חלק מהזמן אולי אפילו נתרגל בחדרים או בקבוצות, אבל כל דבר כזה אנחנו מעמיקות בו, מטמיעות ולוקחות איתנו הביתה. כן. דרור, אני רוצה גם להוסיף ולכולם, שבעצם השלבים האלה, השלבים של הבין לבין, של זמנים שאין חרדה, ואני כן מתאמנת על מה לעשות במצבי חרדה, הם בעצם כלים שבכלל ליצירת well-being בחיים. כלומר, אנחנו רוצות כלים של well-being, לקחת אותם ולדעת להשתמש בהם בזמן החרדה, להתאמן עליהם כשאני לא בחרדה, כשאני פנויה, כשאני רגועה, כשאני בטוב, ואז כשצצה החרדה, שאני אדע לשלוף אותם ולהשתמש בהם. ובגלל זה אנחנו נתאמן עליהם בזמן ההכשרה בטוב. אנחנו ננחה אתכן איך לתרגל את זה בעצם. כן, תודה.
אני רואה שמישהו כתב, רעות כתבה את השיר. תודה, רעות. טליה, את רוצה להקריא? יאללה, אז ככה, אולי רעות, את רוצה להקריא את השיר שלך? לא, תקריא את. כתבתי אותו לפני, וואו, לדעתי יותר עשור. כאילו, זה היה מאוד אינטואיטיבי לפני שבכלל הכרתי לעומק, פשוט הייתי כותבת המון וזה מה שיצא. אז כשדיברתם על להפריד את החרדה ממני, אז ישר נזכרתי בזה. ומצאת את השיר מלפני עשור, אז זה מלווה אותך. כי פרסמתי אותו בפייסבוק, אז פשוט כתבתי את המילים. הבנתי. אוקיי, יופי, אז אני מקריאה, ברשותך. המסך ירד, השמש שקעה וקפצת לבקר חרדה יקרה, באת לספר שאני לא יפה, שאני לא יודעת לחבק אהבה, את החזקת לי ברגל וצבטת בקיבה, אולי תיגמלי כבר דובה בלה. ושכבתי על הגב כנועה, עת יצאת את לטייל, פושטת בגופי, מזמרת שיר הלל, וכובשת כל חלקה שאני נטשתי מזמן. ובייצת, ואני לא רואה את המילה הזאת. מבייצת במקומי עוד שקר קטן, בכוחותיי האחרונים לחשתי לך מפלצת, שבי כאן על ברכיי ואהיה לך למדרכת, אלטף את ראשך ואסרוק טלטלייך, רחמים בי עליי ורחמים עלייך, ובצרידות שהיא מחנק, ארנן לך רינה, שבלילה מסתכלת עלינו הלבנה. וואו. תודה רבה. תודה רעות. יופי, זה ממש יש כאן... מתאר. זה ממש מתאר, נכון? זה האלמנט הזה שהיא אוחזת בנו, דיברנו על זה, על ההרגשה שהיא אוחזת בנו ועושה בנו כרצונה. כן. אז אני רוצה לדבר קצת על ההכשרה שלנו, בסדר? כן. אז קודם כל בקבוצה השקטה שלנו, אני עוד רגע אשים קישור לדף נחיתה, שהוא מוביל להכשרה שלנו. הוא יושב על האתר של טליה, וטליה זו שמטפלת בדברים הטכניים, אם יש משהו לשאול על זה. וההכשרה שלנו בנויה משני מפגשי זום. הראשון הוא בעוד שבוע ויום, ביום שני הבא, עוד שבוע בערב כמו עכשיו, בתקווה שתצליחו למצוא זמן להגיע, מי שמרגיש שזה נחוץ לו להמשיך ולהעמיק, ובשבוע העוקב אחריו יש עוד מפגש, זה שני מפגשים של שעה וחצי. אנחנו את המפגש הראשון נקדיש בעיקר ל5 שלבים ולאיך אנחנו עובדים איתם, ולזיהוי שלי, את החרדות שלי ואיך זה אצלי, ולראות את המגוון ולעבוד כל אחד עם עצמו תוך כדי המפגש הקבוצתי. במפגש השני של עוד שבועיים יהיה אפשרות להעמיק בכלי עזר, אלה שטליה כינתה אותם קודם הכלים ל-well-being, וגם ללמוד את הכלים שאנחנו מביאות, וגם ללמוד את הכלים שיש לכם כבר, כי לחלק גדול מכם יש כלים שכבר משמשים אותם בחיים, ואפשר לראות איזה מהם יכולים להיות כלי עזר לדבר הזה. בכלל אנחנו בגישה שכל אדם מוצא לעצמו בסוף את הדרך שלו, ולנו אין איזה פטנט שיתאים אחיד לכולם. יש לנו את העקרונות, אבל מה יאפשר לך לזהות, מה יאפשר לך לשמור על ה-well-being, כמה פעמים ביום את צריכה או אתה אמור לעשות את זה או את זה מתוך הדברים, האם פעמיים בשבוע זה מספיק, זה דברים שבאמת אנחנו נראה איך כל אחד תופר לעצמו את החליפה של המפתח הזה שלו,
ויוצא בעזרתו החוצה, ומרחיק, יוצר את הגאפ, ולומד לזהות וכו' וכו'. אז את המפגש השני אנחנו נקדיש לכלים, ואתם ללמידה של מה עובד בשבילכם, ומה מחבר אתכם, כי כמו שראיתם בשיר של רעות, כשאני נוטשת את עצמי, משהו אחר ימלא את המקום, אין ואקום ביקום, והרבה מאוד פעמים המשהו האחר זה החרדה. אז נלמד גם איך לא לנטוש את עצמנו, גם איך לחבר את החלקים שנשארו מנותקים, גם איך להרגיש את כל מגוון הרגשות שבגלל שלא הרגשנו אותם, החרדה יושבת שם ואומרת, עזבי, אל תרגישי, בואי איתי, בואי אני אגיד לך, זה רע, רע מאוד, מאוד מאוד רע, אסון נורא. וזה המבנה. אחריו, אם יהיה ביקוש, אנחנו נעשה עוד מפגש אחד של תרגול, שהוא יהיה בתשלום נפרד. למי שנמצא היום במפגש איתנו, או יראה אותו במהלך היום או מחר, יש הזדמנות לקבל הנחה משמעותית של 100 שקלים. שני המפגשים, זאת אומרת ההכשרה הבסיסית, היא בעלות של 470 שקלים כרגע. החל ממחר אחרי 11 בלילה זה יקפוץ ל-570 שזה המחיר המלא. אם זה נשמע לכם קצת יקר, אפשר לחלק את זה ל4 תשלומים. אנחנו 2 מנחות, אז אנחנו גם לוקחות בחשבון שצריך יהיה לחלק את הסכום בסוף לשתיים. אנחנו הולכות לתת שם פול ווליום שלנו. מה עוד יש לי להגיד? אנחנו מקוות שמי שיבוא להכשרה, אנחנו לא עושות את הזום הזה בשביל שתהיה הכשרה, אנחנו עושות את הזום הזה כדי שיהיו אנשים שגם ייקחו אותו וימשיכו איתו וזה יספיק להם. אבל באמת אנחנו נשמח לתת את ההכשרה הזאת, כי הכנו אותה ונראה לנו שהיא יכולה לעזור להרבה אנשים למצוא את הדרך החוצה. טליה? תודה חגית, אני מצטרפת להזמנה הזאת, באמת קודם כל לקחת את מה שהיום כאן קיבלתם ולתרגל את זה, וממש להשתמש בשלבים האלה. אז זו קודם כל ההזמנה שלי לגבי מי שנוכח כאן היום, וכן, אנחנו נשמח מאוד שתצטרפו להכשרה המלאה, היא תהיה מוקלטת, רק חגית לא ציינת ששני מפגשי הסדנה יהיו מוקלטים, ההכשרה סליחה, יהיו מוקלטים, ואם מישהו לא יכול להיות בזמן הזום, אז הוא יוכל לקבל אחרי זה את החלק מההכשרה שהוא לא נכח בו. נכון, וגם אם יש אנשים, אני שלחתי בקבוצה שלנו, קבוצה שקטה את הלינק כרגע, אם יש אנשים או נשים שכבר יודעים מראש שהם לא פנויים בימי שני בערב, אבל הם כן רוצים את ההכשרה, אז הם יכולים להירשם ולקבל את ההקלטות, וטליה יודעת שכשעושים מפגשי זום ומקבלים את ההקלטות, זה לפעמים יותר שווה מהמפגש עצמו, כי את יכולה לראות אותו בשוב ושוב ושוב, ולחזור ולעצור, ולעשות את התרגול, ולחזור להתחלה, ולהבין את ההקשרים, מה שכשאין הקלטה, אז קשה מאוד אחר כך לזכור את כל החלקים. אז זאת עוד סיבה שאנחנו מקליטות את הקורס, ואנחנו נהיה בצילומים, ולכן אתכם לא יראו. אז זה לא צריך להפריע. תודה רבה. תודה לכולכם. לילה טוב. לילה טוב. אני סוגרת את ההקלטה.